שלום. שלום, יש. כיף שאנחנו ביחד, אוהדי. אני לגמרי. שמחה שהגעת ככה להיות החרוז הבא בשרשרת הזאת של התעוררות. אמ, כן, ניקח רגע אולי להציג אותך, כי אתה מבחינתי קודם כל אדם, ואדם מאוד חי וחבר מאוד קרוב, ורציתי לדבר איתך היום כי אני מרגישה שיש המון המון עולמות רחבים שאתה חי בהם ומתעסק בהם ונוגע בהם, ויש בהם הרבה מאוד ערך ועומק לתקופה הזאת שאנחנו חיים בה. אה, אני אתן לך גם ככה אולי קצת להוביל באזורים שבהם תרצה להתמקד יותר, אבל אני אגיד שאתה, כן, מתעסק בעולמות של תנועה וחקר של תודעה ווידאו, וכן, איזה שהן מלאכות מאוד מאוד מיומנות של חיבור בין אנשים. אז ככה אני אתן לך גם אם יש עוד משהו שאתה רוצה להוסיף על ככה מה שמעסיק אותך בימים האלה, וכן, מה תרצה שככה נשוחח היום בהקשר של חיבור ללב הפוליטי. כן, אני אגיד שזה, כאילו, תודה על ההצגה. באמת כזה, זה מוזר כזה להציג את עצמי, כי אני מרגיש שכזה בכל מקום שאני הולך אליו, זה מעין, כזה אני מציג חלקים אחרים, וזה מיוחד לבוא לפה ולדבר על הפוליטי בהקשר של התעוררות. אה, כזה, פוליטי גם נשמע כזה, מה בין זה לבין התעוררות כזה. אה, אני מרגיש שכזה, שנה האחרונה מאוד עזרה לי לחבר את הרבה מהדברים שאני עושה לתוך המימד החברתי הזה. ונראה לי שכזה כמוני, ככה רבים, אנחנו יכולים אולי כזה לחיות הרבה מחיינו עסוקים בענייננו, אבל השנה כולנו חיים את הקולקטיב בצורה מאוד חזקה. והשנה אני גם כזה, גם כמו כולנו, כזה ראיתי קרוב מאוד את המלחמה הזאת, וגם הפכתי להיות פסיכותרפיסט. אה, גם ככה עבדתי בהתחלה עם מטופלים של הנובה, אה, במרחב של חוות רונית, מרחב מרפא, אז כזה מרחב אינטגרטיבי כזה של עבודה קהילתית. אה, ו... ובשבועות האחרונים אני מסתובב עם סרט שיצרתי על שיתוף פעולה עם אמנים עזתים, סרט שיצרנו לפני המלחמה. הוא מאוד כזה אנושי ותמים ונמצא מחוץ לקונטקסט של כל הדבר הזה. אני ככה מוצא את עצמי בכל מיני סיטואציות שונות מחבר בין המימד הקולקטיבי הזה, כאילו לא נעים לי להגיד פוליטי, כאילו כמה שזה כזה מילה נגועה, כן, ו... ומנסה לראות איך אפשר להביא חיבור שהוא באמת יותר קשור ללב, לראות כזה מה הצרה הגדולה הזאת שהגענו אליה אמ, יכולה לעשות להתעוררות המשותפת שלנו. במקום הזה כזה מעין הפרספקטיבה של מטפל שמאוד כזה מכוון להתעסק עם טראומה, מתחברת כזה הרוחב הזה, שכולנו כזה מעין פתאום מרגישים בצורה מאוד מאוד ברורה את הכאב המשותף שלנו, שלנו העם הזה, שלנו העמים האלה, ומול זה גם אולי זו בקשה ברורה לשינוי, כן? והלוואי וכזה השינוי הזה יהיה מכוון לעבר התעוררות כרוח mm, השרשרת, אה, ולא האופן שאליו הוא מכוון כרגע, אני מרגיש לי שזה כזה, כן, אבל ראשוני בהתמודדות. לא יודע וואו, איך להתחיל אפילו. כן, כזאת עבודת קודש בזמנים האלה, להביא כן, קול גם, גם רחב וגם ברור, כאילו גם ממש ככה אני עם התנועות שאתה מביא למרחב. אמ, ובאמת גם עולה לי שהמילה התעוררות היא משהו שמאוד מחובר גם לעולמות הבודהיסטיים, שגם הם כזה נכון. הרבה מהתרגול והאימון שלך מבוסס עליהם, וגם איזושהי התעוררות
נדרשת כרגע, ואולי אם יש לך מה להגיד ככה על החיבור בין המושגים האלה, בין העולמות האלה. כן, אני חושב שהדבר הראשון שעולה לי, כאילו מעין מהדרך הבודהיסטית, זה כזה המפגש עם סבל, כן, שכזה אנחנו כאילו בעולמנו מצליחים לחמוק ממנו רוב חיינו, בשנה זה כזה כמעט מצחיק האפשרות הזאת, מצחיק או טרגי כזה, אה, זה פשוט כזה כופה עלינו לראות את הדבר הזה ולהרגיש אותו, ומתוך זה נפתח עולם שלם של התמודדויות נפשיות מגוונות, אה, שהוא בעיניי חשוב, זה חשוב לגעת בזה, חשוב לראות את הדרכים השונות שבהם אנחנו נעים מול סבל.